הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. אני רוצה להודות לכבוד הרב רונן שאולוב על ספר מרתק, ספר מרגש. הבת קראה אותו כמה פעמים ורק מחדד מה זה אבא ואמא. כמובן, יש רק אחת, והספר הזה באמת נתן לנו להרגיש, לא הבנו. זה חייב להיות בבית הספר, זה חייב להיות בשולחן העבודה של התלמידים, בספריות, במוקדי החינוך. ספר שמראה באמת מה אמא מסוגלת לעשות עבור ילדיה, ואני מאוד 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 ממליץ. הסיפור האמא והבן, אמא שלי קנתה לי אותו במתנה, שהתחילה לקרוא לנו אותו לפני השינה בלילה. אנחנו התחברנו אליו כל כך שיומיים שלמים לא עזבנו אותו ורק אנחנו בתוכו, וגם לקחתי אותו לבית ספר כי כל כך אי אפשר כאילו לעזוב את הסיפור הזה, הוא כל כך יפה. זאת אחת המתנות הכי חשובות שקיבלתי בחיים שלי. סיפור מרגש שגרם לי להזיל דמעות, באמת סיפור הכי יפה שקראתי. זה ספר מדהים שמשנה חיים שלמים, אתם חייבים לקרוא אותו בשביל להבין כמה הוא משנה חיים. מומלץ מכל הלב. המתנה הכי טובה שקיבלתי זה הספר הזה. ספר שבאמת הילדים יוכלו ללמוד ערכים, יוכלו לדעת ללמוד ולהעריך את האבא ואת האימא. בשתי משפטים אני אגיד לכם שזה המתנה הכי טובה שקיבלתי. כל בית צריך להחזיק את הספר הגדול הזה. זה ספר לדורי דורות. הייתי ממליץ לכל אחד ואחת לקרוא את זה לילדים שלהם. זה מבחינתי הספר שמשנה חיים. כשאני קורא את הספר הזה, אני יכול להגיד מה לא הייתי נותן עכשיו בשביל לחבק את אמא שלי. אני כל כך פחדתי, אני לא הפסקתי לבכות, הוא ממש מרגש. היה ממש ממש מרגש וממש מרגש. אנחנו לומדים מהספר הזה שצריך לכבד את ההורים. מי שחושב שהילד לא מכבד אותו טיפה וקצת קשה לו, שיקרא לו את הספר הזה. זה פלאים. זה החיים, זה הספר הזה, זה החיים. נהננו, אהבנו, מומלץ בכל בית בישראל, הספר הזה, מומלץ. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. חולון, מוצאי שבת קודש, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו נמצאים בסוכת אבלים, נמצאים במקום של אבלות, בימים של אבלות. בשבוע הזה שאנחנו, אתם יושבים שבעה על האבא,
וההורים יושבים כאן שבעה על הבן. עם ישראל כולו יושב ומתחיל מחר לשבת שבעה על שר וגדול התורה, מרן שר התורה, הרב חיים קניאבסקי. אומרת הגמרא, ואני אקריא לכם רק מהגמרא הקדושה שלנו, ועל מה שאומרים רבותינו על התקופה הזו שאנחנו נמצאים בה. אומרת הגמרא, עתיד לבוא ימי משיח, ימי גאולה, קץ הימים, אחרית הימים, בבוא יום השם הגדול והנורא. תרבה הרעה, התמעטו הטובות, והטובים כבר אינם, והחכמים כבר אינם. וכל אשר ידעו את אשר טוב להם, לא ימצאו. לצערי זה הדור שלנו, ניסים האהוב שלי, אחי היקר לב שלי. זה הדור שאנחנו כבר כמעט ולא רואים את הטובים, את היפים, את המוסרים, את הערכיים, את האנשים עם הכבוד, עם הערך, עם הדרך ארץ. אנחנו כבר לא רואים כמעט, הם נעלמים. בני אדם טובים, תלמידי חכמים, אנשים ישרים והגונים. אומרת הגמרא, תמצא דור שהיו פעם מפחדים מאחדים. שמה היו ברשעותם. היה אחד רע, היה אחד גנב, היה אחד שודד, היה אחד אונס, היה אחד שקרן, היה אחד, לא יודע מה, אחד. אומר, בדור האחרון, אתה תמצא אחדים טובים. אחד צדיק, אחד ישר, אחד נאמן. כבר לא נשארו הרבה. ככה התהפכנו. עד לרמה שפעם היו אחד, אחד, אחד רע, היום אחד, אחד, אחד רק מהטוב. סיפרתי לניסים שאני מאוד מאוד אוהב אותו. שהבן שלי הקטן ליד בן 14, שהיום זה יום ההולדת שלו. תודה רבה. הוא אמר לי, אבא, מפחיד מה שקורה כאן. אמרתי לו, למה חיים? הוא אומר, אני כל כך... טוב, זה הבן שלי. אמרתי ניסים, הוא נגוע. אז אומר לי, אבא, אני כל כך אוהב אותך. אתה יודע, אני לא חס שלום, אני כל כך מפחד עליך. אמרתי לו, למה? אז הוא כזה מאוד בעיניים, כזה ניגב, אמר לי, אבא, כי רק הטובים הולכים. טובים לא נשארים. אמרתי לו, חיים יהיה בסדר. כמה ילד בן 14, מהראייה שלו, הבנה שלו, צודק, הוא כל הזמן שומע שעוד אחד טוב הלך, עוד אחד טוב הולך, עוד מישהו טוב כבר לא כאן. וכמו כאן גם ציון לוי, ציון, האבא, שעליו נקרא עכשיו מדרש, ואחרי המדרש תחליטו אם הכנתי את זה עליו או לא. אמרו רבותינו, ויש את אותם אנשים אשר ראה לא עשהו, והטיבו הם לכולם, ותורת חסד על לשונם, וחסד וצדקה תמיד בידם ובפתחם. אומר המדרש, יש אנשים לא יודעים לעשות רע לאנשים, הוא לא יודע מה זה לעשות רע. הוא תמיד בקטע של לרחם, לעשות חסד, תמיד צדקה, תמיד לעזור. אומר, והם אותם אנשים אשר שומעים זעקת אלמנות ויתומים. הוא רואה אלמנה, הוא רואה יתום, הוא מרחם. הלב שלו נפתח, הוא ישר, בוא נעזור, בוא ניתן, אין לו, הוא עושה. הוא אומר, והם אותם אנשים שתמיד עיניהם בטוב רואים. עכשיו הוא ראה משהו, אז הוא אומר, לא, לא, אתה לא רואה, יש לך, אתה לא רואה בעין טוב. תראה בעין אחרת, תראה בעין שאני רואה בה. זה לא כמו שאתה רואה. תראה אחרת, העולם נראה אחרת מה שאתה רואה. תסתכל אחרת, יש לו עין טובה. הוא אומר, ושקר אין בפיהם, ואלוקים בקרבם, ונפשם בם. אין לו דבר כזה שקר. אין לו דבר כזה לחרטט, לעקוץ, לעשות רע. אין לו דבר כזה לרמות. אין דבר כזה לחרטט. הוא לא יודע מה זה, למה? אני לא יודע אם אתם יודעים, ניסים, האהוב שלי. המילה שקר היא כתובה משלוש אותיות. שין, קוף, רש. שקר זה דבר שלילי או חיובי? חולון, שקר זה דבר שלילי או חיובי? רבי יעקב קולי, בעל המאה מלועז, כותב בפרשת בראשית, בספר בראשית, אומר, ארבעה דברים הקודשה בריחו לא ברא. הקדוש ברוך הוא לא ברא ארבעה דברים. ואחד מהם שהוא לא ברא, הם גם ההפך ממנו.
הקדוש ברוך הוא אמת או שקר? אמת. אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא סופי תיבות של ברא אלוקים לעשות, ברא א', אלוקים מ', לעשות ת', סופי תיבות אמת. ההפך מהקדוש ברוך הוא זה השקר. אומר הקדוש ברוך הוא, שים לב, שקר, שהוא מתחיל לשקר, או הוא שקרן, בוא תראה, תחילת השקר שין קופרש, תכתוב את השין במלא, איך כותבים שין מלא? שין יוד, נון. קוף, איך כותבים במלא? קוף, וב, פי. רש, איך כותבים? רש, יוד, שין. שים לב, התחלת עם השקר, זה דבר שלילי? השם אוהב את זה או לא? לא. איפה אתה רואה שהשם לא אוהב את זה? מתרחק ממי הוא? מה האותיות אחרי השקר שבאות במילוי? יוד, ו' וי', שמות השם. איך יודעים? יוד, ו' וי', כמה זה בגימטריה? 26, שם השם, יוד כבבקה. אומר, אתה משקר, אתה מרחיק אותי ממך. ואם שאתה משקר, אתה מתרחק ממני, אתה פוגם בנון, פי שין. הלכה לך הנפש. אתה מתחיל בשקר, אתה עושה דבר שלילי פגום, אתה פוגם בי, יוד כבבקה. פגמת בי בגלל השקר, איבדת את הנפש. שנפש השקרן לעולם לא שלמה. היא נפש פגומה. היא נפש חרוטה. אומר הקדוש ברוך הוא, ויקרת ממני. אני לא סובל אותו. ויש אנשים בעולם הזה, אמת בפיהם, אין שקר. וטוב אצלהם שמם. הוא טוב אצלהם מעשם. ועל כן ידוע, שבכל אשר הולכים, טוב הולך שמם לפניהם. יש אנשים בעולם, ככה אומר המדרש, תמיד פושטים יד לחסד, לצדקה, לנתינה, לראות בעין טובה. יש אנשים בעולם הזה, השתבח שמו לעד, מעטים, שאתה רואה אותם ישרים, אגונים, יש להם, הלב שלהם רחמן, תמיד רואים בעין טובה אותך, תמיד שופטים אותך לקו זכות, תמיד רוצים לעזור לך, אף פעם לא מלכלכים אותך. איך אומרת התורה? המלכת את חברך? אז כולם חושבים, נכון, פרגנת לו? זה נכון, בפשט זה נכון. פרגנת לחבר שלך? עשית מחבר שלך יותר ממשהו? נתת לו משמעות בחיים? שהוא זקוק לעזרה, היית שם בשבילו? שהוא פתח עסק, פרגנת לו, תמכת בו, היית שם? המלכת את חברך? אומרת התורה, אל תקרי המלכת מלשון מלכות, אלא תשמי המלכת מלשון כשרות. אנחנו שומעים המלכת, קוראים המלכת על שון המלכה, שים כתר, תעשה אותו מלך, זה חבר. חבר עושה את החבר שלו מלך. חבר רואה מישהו מצליח, מפרגן לו. איזה כיף שהוא מצליח. יופי שאתה המלכת אותו. אומרים רבותינו, אתה גם המלכת אותו? שפכת עליו מלך? עשית אותו כשר? ראית שהוא גמור, ראית שהוא תמר, ראית שהוא נופל, ראית שהוא עושה שטויות. קראת לו לבוא לשיעור תורה? קראת לו לבוא לחסד ולעזרה? ראית שהוא מדמם כולו? הוצאת לו את הדם עם המלח? ראית שהוא בוכה? מה זה הדמעות? הדמעות הן מלוכות. למדנו בשבת שיש הלכה בשולחן ערוך, ככה מביא ליקוטי הלכות רבי נתן, וככה מביא אוצר העירה. אומר רבי נחמן דבר פשוט, יש בשולחן ערוך הלכה. אסור לאכול בשר עד שלא הכשירו אותו. הלכה, מלח מותר לאכילה. בשר עבר שחיטה, הוא בצלחת. אחרי שעבר שחיטה והוא בצלחת, הוא עדיין אסור לאכילה. מתי הבשר מותר? רק אחרי שהמלח שאב ומצץ ממנו את כל הדם שלו. אומרת התורה, הלכה הזו הבנו אותה. בשר אי אפשר לאכול עד שלא המלחנו. אחרי שהמלכנו, שימו לב, יש מאכלים יחידים בעולם שהמאכל היה אסור, הפך להיות מותר. ויש מאכל שהיה מותר והפך להיות אסור. ערבבנו את שניהם ביחד. המותר, בזכות הערבוב היה אסור, האיסור מותר. אין עוד מאכלים בעולם כאלה. כל מאכל שתערבב ביניהם, נגמר הסיפור שלהם. פה המאכלים האלה הרבבת אותם, מה שהיה לפני הערבוב היה מותר, הפך אסור. מה שהיה אסור, הפך מותר. מה הם? בשר ומלח. הבשר ששאב את כל הדם, נספג בדם, אסור לאכילה. סליחה, הבשר
שאיבד את הדם מותר לאכילה. המלח שספג את הדם אסור לאכילה. זאת אומרת, התהפכו היוצרות. אומר רבי נחמן, יבוא דור, יבוא דור, והרבה אנשים יבכו. והרבה אנשים ישאלו שאלות מיותרות. למה, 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 למה אנשים בוכים? למה אנשים בוכים? למה אנשים בוכים? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שבוכה זה זכות. כי מה הדימה? הדימה היא מתוקה או מלוכה? מלוכה. מלוכה. על מה היא נשפכת? על הבשר. אומר, משום שישראל חטאו להשם, עברנו חטאים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מה הוא עושה? הוא נותן לנו את הזכות לבכות, שהדמעות שלנו מכשירות את העבירות שלנו. כשאדם בוכה, אל יגיד למה אני בוכה. למה אני מתייסר? למה כואב לי? למה הרשעים האלה, איך אומרת הגמרא, בעבודה זרה, י' זין, אב, אב, יש את אלה רוק כבר, מר רוק כבר אומר, יש אלה כאלה, צועקים, אב, צועקים, צורחים. מביאה אותנו בחזרה, גמרא לסנהדרין צדיק. אומרת הגמרא, יש כאלה שיש להם חלק לעולם הבא, ויש כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. משנה בסנהדרין. אומרת הגמרא, יהיו הרבה כאלה שישאלו, תראה, תראה, ההוא צדיק סובל, ההוא צדיק הלך, ההוא צדיק נלקח, ההוא צדיק בוכה, ותראה את הרשעים, רק צוחקים. אומר הקדוש ברוך הוא, מבריאת העולם, אני קבעתי שהעולם יהיה ככה. איך? כמה חטאו בחטא עץ הדעת? כמה חטאו? אדם, חווה והנחש. אדם נתקלל בזיעת אפיך. אנחנו כל החיים עובדים בשביל שתי דברים, לא שמנו לב אולי, אבל כל החיים אנחנו עובדים על שתי דברים. על שני דברים. על מחיה ומזון. על לשלם על בית, משכנתה, מים, ארנונה, שכירות, מים, גז. זה מחיה. בגדים, נעליים, לנסוע, רכבת, אוטו, מחיה. ומה אנחנו סביב מה? מזון. בוא נאכל, בוא נפתח שולחן, מה יש לאכול, בוא נשתה. כל החיים אדם עובד רק על הדבר הזה, מחיה ומזון, מה יש עוד? בוא נחיה, תן לחיות, בוא נשתה, בוא נאכל. זהו, נגמר. נכנס לשירותים, ברוך השם יורד המים. ברוך השם יש ספרי, מתאר אוויר. זה מחיה. לפני זה יש מזון. על זה אדם כל החיים עובד. לאכול, לשתות, לישון, לקום, לאכול, לשתות, לישון, לקום, שירותים, מקלחת, כל החיים שלו. ואדם מה נתקלל? כל חייך, בזיעת אפיך תאכל לחם. אתה תזיע כדי להביא אוכל. האישה מה נתקללה? אנחנו כל החיים שלנו, מה אנחנו רוצים? להביא המשכיות. ילדים, חולמים על זה. שלא נדע, שלא נדע, יש כאלה שלא יכולים, איזה טיפולים, איזה הפריות, איזה מה מסכנים עוברים, כמה תפילות, כמה בכי. אנחנו כל החיים מתאבים, שיהיה לנו המשכיות. החווה מה נתקללה? בעצב, בצער גדול, תלדי בנים. הנחש מה יתקלל? על גחונך תלך וכל ימיך מה תאכל? עפר מן האדמה. תגידו לי, יש לי שאלה. מה יותר קל, לשכב, לזחול או לעמוד? לשכב יותר קל. לזחול קל, כיף. מה, לעמוד זה קשה, אדם עומד 3 דקות, יש לו פריצת דיסק, פריצת USB. פריצה תשתבח שמו לעד. מה הכללה של הנחש? הוא זוחל, על גחונו הולך, ויותר מזה, יש מקום, אין חול? אתה פותח פה קרמיקה, יש חולות. אתה הולך בחוץ, סנטים יש לך חול. איפה אין לך חול? בכל דבר, אתה לא יכול בלי החולות. אדם נקבר בחול, אוכל מהחול, מוציא אוכל מהחול, הולך על החול, הכל חול. המשחק על הדשא יש חול מתחת. הולך, כל דבר חול. מתחת, הכל חול. אז איזה כללה הזאת? אומר השם, זו כללה. למה? אומר, אם הוא לא צריך אותי, אם הוא לא יכול לפנות אליי, אם יש לו הכל ואין לו אותי, זו כללה. הוא מכולן. האדם צריך אותי. אבא, פרנסני בכבוד, ביתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער, בשפע ולא בצמצום. אבא, בנחת ובכבוד, אבא, ביתר. האישה, שמה ישראל, תהילים, כואב לי, ציר, שתיים, אני יודע, הפידורל, אני יודע כמה. הנחש, כלום. לא דואג. גם שהוא מרים את הראש שלו למעלה, מרים את גחונו, אין לו עמוד שדרה הרי. אין לו, גם שהוא עושה את התנועה הזאת, עדיין הראש לא יכול לעלות, הוא תמיד למטה.
אומר זה עונש לו, הוא לא יכול להסתכל עליי, הוא לא יכול לבקש ממני, הוא גם לא צריך. עצם שהוא לא צריך זה עונש הכי גדול שלו. לכן שאתה רואה רשעים שלא צועקים להשם, זה לא זכות. למה? אומרת הגמרא בעבודה זרה י' ז' ובסנהדרין צדיק, אומרת הגמרא, אם האדם עשה עבירה ומיד אחריה מתענה ונהנק מכאבים נפשיים, מה סימן? שהקדוש ברוך הוא רוצה אותו, כאב את בנו ייסר. אם הבן שלי עשה טעות ואני מייסר אותו, זה כי אני אוהב אותו. אם הוא עשה טעות ולא יסרתי אותו, אז אני לא אוהב אותו, או שהוא לא הבן שלי. אם הרשעים עושים טעויות ואתה אומר, תראה הרשעים, טוב להם. אין, הרשעים מה זה? כיף להם, לא בוכים, לא לפיד בוכה? לא. ליברמן בוכה? לא. בנט בוכה? צועק? לא. איזה בוכה? זה מבסוטים. לא חסר... ליברמן חושב לקנות פנטה או לא? הוא יודע מה זה יוקר המחיה. בנט יודע מה זה יוקר המחיה? מה זה דלק עלה? לא. רשעים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם. מה עושה? נותן להם הכל. אז הם לא צועקים, הם לא בוכים. עצם זה שהם חוטאים ולא מחטאים. הרי מלך מה עושה? המלך מה עושה? מחטא? מלך מחטא. מלך מחטא, שלא נדבר על חומצת מלך. מחטא. אומר עצם זה שהם חוטאים ואין להם את מה שמחטא את החטאים. זה כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותם נקיים. כשארו מלוכלכים, תבואו אליי, אני אשפד אתכם. תבואו אליי, יש לי מנגל. שבח שמו לעד. אין מנגל כזה, גם בל"ג בעומר. אומר המדרש, אנשים יש להם תאים, אומרים, למה הצדיקים הולכים? למה הקדושים הולכים? למה דווקא הם סובלים? כי אותם הקדוש ברוך הוא אוהב. אותם הוא רוצה נקיים אחרי 120. לקדוש ברוך הוא אין גיל. בואו, חולון, לנו יש ערך לגיל. צעיר, קטן, תינוק, מבוגר, זקן. אצל הקדוש ברוך הוא אין ערך גיל. יש ערך נקי, טהור או טמא מלוכלך. אדם שהתייסר בחייו, זה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הקדוש ברוך הוא ניקה אותו. הקדוש ברוך הוא תיאר אותו. אנחנו פה יושבים, מתאבלים על אדם שלא נראה אותו יותר. ואני רוצה להגיד לכם, למשפט שאמר לי הבן שלי, אבא, למה רק הטובים הולכים? אמרתי לו, חיים שלי, בוא תקשיב, אהבה של אבא. אמרתי לו, אדם מהו? נמשל למה? עץ השדה. מי מגדל את העץ? הקדוש ברוך הוא. מי נותן לו מים? הקדוש ברוך הוא. מי נותן שהפירות שלו יהיו טעימים? הקדוש ברוך הוא. אומר כי אדם, שלום הרב, כי אדם עץ השדה. אומרת התורה, והקדוש ברוך הוא, אם זה אנחנו עצים, הקדוש ברוך הוא מי הוא? הגנן. הוא זה שהביא את העצים והשתבח שמו לעד. שלום הרב. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אם הבנו שהקדוש ברוך הוא גנן ואנחנו פה העצים, אנחנו פה הפירות מהעצים, אשאל אתכם שאלה, אני אשים אהוב שלי. גנן טוב, רואה פירות רקובים, מה הוא עושה? משליך. רקובים, רואה את כל הממשלת זדון, משליך אותם, לא רוצה אותם. רואה פירות בסדר, מה עושה? מתפרנס מהם, מוכר אותם. רואה פירות יפים, מתוקים, מה עושה? לוקח לעצמו אותם. אם דוד שלך ניסים היה כזה טוב והוא נלקח, הוא נלקח למקום שמי שבחר לקחת. אם היה אדם כזה טוב, סימן שהקדוש ברוך הוא לקח אותו לעצמו. כגנן, פירות יפים ומתוקים לוקח לעצמו, רקובים זורק. טובים, מוכר. אנחנו בדור שלצערי אין הרבה שמבינים מה זה מעלת החסד, מעלת הנתינה. אבל בהמשך למדרש, וכך הוא מסיים, הוא אומר, ואחרי כל הטובות אשר הזכרנו, ופתחנו בזה שהרעות אינם, לא יודע לעשות רע, הוא אומר, במה נבחן האדם? גם כשמשלמים לו רעה על טובתו, או שעושים לו רעה שלא באשמתו, ממשיך ועושה טוב וסותם את פיו. ששותק וסותם פיו ולשונו,
שומר מצרות נפשו. אומר, יש אנשים בעולם, הוא רק רוצה לעשות טוב. הוא רק רוצה להביא טוב. הוא רק רוצה להטיב. ושעושים לו רע, הוא יכול להחזיר. אבל הוא לא מחזיר. כי הוא לא יודע לעשות רע לעולם. לפעמים אני יושב עם אנשים, אומר להם, הוא אומר, לא מגיע לי, אני עושה כל כך טוב. אני נותן, אני עושה, אני זה, אני כל כך בסדר, למה זה מגיע לי? אומר, שמה, זאתי שכל כך עזרתי לה, ועשיתי בשבילה, ונתתי לה, ככה לכלכה עליי. אני יכול בשנייה עכשיו ללכת, להתקשר לבנה, להגיד לו, שמה, אני יודע שהיא הולכת עם גבר אחר והיא נשואה לך. הוא אומר, אני בשנייה יכול לפרק את זה, אני יכול לפרק את זה, אני יכול בשנייה, אומר, הרב, אני לא משקר. אני גם אומר לך, אומר את האמת, אני יודע שהיא בוגדת בו. והיא הולכת לדברת עליי דברים, שאני גנב, ואני לא ישר. הוא אומר, הרב, אני, אתה יודע, זה ישר אני גם עזרתי לה, היא הייתה באה לחנות שלי, היא הייתה רושמת, 900 שקל. הייתי אומר לה, תראי, יש לי מכספי מעשרות, תביא לי שבוע הבא 500, 400, אני מוריד לך מעשר. מה יותר טוב מזה? הוא אומר, וזאת, זאת, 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 שפעם אחת אמרתי לה שאני קצת בלחץ. אני קצת בלחץ, אמרתי לה, גם הגעתי ל-2500 שקל, אני קצת בלחץ, תקופת קורונה. תוכלי להחזיר לי קצת מהסכום? אמרה לי, אתה סוחט אותי, אתה מאיים עליי, אתה גובה אותי, רשע. הלכה, הוציאה לי שם רשע אחד שמוסיף כסף בכרטיסייה. הוא אומר, הרב, מימי לא גנבתי אגורה אחת, בי נשבעתי. לא לקחתי שקל. ההפך, אני נשבע לך, אולי 20,000 שקל בשלוש שנים, הורדתי לה ממעשרות שלי. הלכה, אמרה שאני גנב, שאני רמאי, שאני נוכל. אומר, ואני יודע, לא משמועות, אני יודע מי הולך איתה מהצד, היא נשואה. אני יכול היום להגיד שהיא הולכת עם גבר. אני אמרתי, מה אתה עושה? אומר, אני לא אעשה את זה. אני לא יודע להיות רע. אני לא, אין לי מושג מה זה להיות רע. אני, אין לי בלב לעשות דבר כזה, אני לא מסוגל. היום תראה, שכן עושה לשכן איזה משהו לא במקום, מיד מתקשר לעירייה, הוא הוסיף איזה בנייה, מתקשר מלשין, יש לו פה אוטו, הוא לא יודע, כל שנה מחליף, לא יודע, כל שנה גרמני חדש. יש אנשים, אומר את הגמרא, לא יודעים לעשות רע. הוא אומר, ואת מי הקדוש ברוך הוא אוהב? את מי שלא יודע לעשות רע לנפש אחר. הוא לא יודע לעשות רע. הוא יודע לקבל רע. הוא יודע לשמור על עצמו רע. הוא לא עושה רע. הוא אומר, ואותה המלא תמצא המקרא שכתוב בהם, שמלאים בחסד, בנתינה, באהבת הבריות, באהבת הזולת, ובאהבת השם. והמלא בדברים האלה, ודאי שאמונה כאש בליבו בוערת. אדם שלא מאמין, רבנו לא יכול להתנהג ככה. אדם שאין בו אמונה, אז מיד מה הוא עושה? נוקם ונותר. ואנחנו יש לנו מצווה, לא תיקום, ולא תיתור. אדם שעשה טוב ומשיבים לו לטוב רע, אוטומטית רוצה להגיד, בוא הנה, לא מגיע לי. הולך ועושה נקמה. אומר, ויש מעטים בעולם שאין רע בנפשם, שלא יודעים להרע לאחר, ורק טוב, רק טוב בהם. זה היה ציון. אבל לצערי, מה כתוב? עתיד לבוא בסוף הדורות ועוד אינם. יבואו סוף הדורות, קץ הגאולה, אחרית הימים, והאנשים האלה כבר אינם, כבר אין אותם. נגמר הסיפור שלהם. הם כבר אצל הגנן לקח אותם. כמה מעלות. חסד, נתינה. תראו הרבי מלובביץ', בברכה והצלחה, מה מביא על חסד ונתינה. תראו הרב יואל מסתמר, כותב על הדור האחרון, רבי יואל מטטלבוים. רבי יואל מטטלבוים כותב, שהתמעטו אנשי החסד והצדקה ותרבה עניות והרע ישלוט בעולם וממשלת זדון ומה איפה? קחו גמרות, תורה נביאים כתובים, מה לא? זה הדור שאליו הגענו. אומר, ומי יישאר? הרי בתחיית המתים מי יקום? רק אלה שיש להם שם טוב. מי שאסף שמן טוב, אסף לכאן, לא לשם. יש הבדל בין שם לשמן. מה ההבדל? שם זה שינמם. שמן מוסיפים לו נון. נון זה הגשמיות. זה השערי תומה. נון זה מה? האות הכי ארוכה שמתחילה מלמעלה יורדת עד למטה. מה יוריד אותך למטה? הנון. השמן.
שמן מחליק? מחליק! למה מחליק? כי מרוב שדאגת לשמן, לגשמיות, זה מחליק אותך לקבר בלי כלום! חלק, אתה יורד ריק! מה הראיה? ששם לוקחים, שמן לא לוקחים. איך יודעים טוב שם משמן טוב? קהלת זין א', ויום המוות מיום היוולדו, את זה מבינים רק שנפטרים. אף אחד פה לא אומר על ציון, אף אחד פה, ולא הייתי פה בשבעה. אף אחד פה לא אומר על ציון, איזה סעודות הוא אכל, ואיך הוא אהב לאכול, ואהב את הבטן ואת הקיבה שלו. לא, אבל אף אחד לא אומר, הוא היה אוכל רק לבד לעצמו? לא, רגע, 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 אף אחד לא אומר כמה הוא אהב לאכול ואת הקיבה שלו ויושב לבד וסועד ומעיף את כולם ממנו. אין דבר כזה. ואף אחד לא יגיד לכם שציון לבש נעליים ב-2000 ו-3000 ו-5000 ואיך נתגעגע להוגו בוס. אף אחד לא יגיד את זה על ציון. גם אף אחד לא יגיד על הפאר של על כל מה שאתה, איזה גבר שילם משכנתה בזמן וכל אחר. לא תגידו את זה על ציון. ולא תגידו עליו שאהב, לא תגידו עליו שום דבר שעשה לעצמו, למה? כי זה לא שלו. אבל כולכם תגידו עליו איך הוא אהב להכיל את כולם. איך הוא אהב לתת לכולם להיות צבעים סביבו. איך הוא אהב, אם יש לך חוסר, אני אשלים לך. אולם, אמנם אני גבר ששילמתי שכירות ומשכנתה, אבל אם יחסר לך, אני אשלם לך את המשכנתה שלך, את השכירות שלך. אני לובש נעליים, נועל אותם, אבל אם לך חסר נעליים, אני אנעל לך, אני אקנה לך חדשים. אומרת הגמרא, מה שכנסת לך לא שלך. מה שכנסת לאחר שלך הוא. אף אחד לא יזכיר לציון את מה שהוא עשה לעצמו. אבל מה שהוא נתן לאחרים, כולם יזכירו לו. מתי מבינים מה זה שם משמן? ביום המוות. מבינים איך האדם צריך להיות ביום היוולדו. זה דוד שלך, ניסים, שאתה כל כך אהבת ואתה בוכה עליו וכואב לך. זה דוד שלך שיש לו שם משמן טוב. ויום המוות מעיד עליו שטוב שהוא נולד, טוב שהיה את יום היוולדו. זה דוד שלך שהיה בעל חסד, בעל נתינה, בעל צדקה, בעל יושר. לא ידע מה זה שקר. אמת בפיו, אהבת חינם הייתה בו. ולצערי, אנשים כאלה עוד אינם. אנשים כאלה נעלמים. אנשים כאלה נלקחים. ופה המטרה שלכם, הילדים, לפני שככה נקבל את הרב מיכאל, בעזרת השם, שגם יישא ככה דברים, בעזרת השם, בקדושתו ובתורתו ומעלתו הגדולה. אני רוצה להגיד לכם, הילדים היקרים שיושבים פה, אתם ההמשך שלו. אתם יכולים להיות השמחה הכי גדולה שלו, אבל גם העצב הכי גדול שלו. הכל תלוי במה שעכשיו תיתנו לו. אבא עכשיו לא צריך סעודות. אבא לא צריך ימי הולדת. אבא לא צריך בגדים. אבא צריך שתחגגו לו ותלבישו אותו. ואיך חוגגים ומלבישים? תזכרו. הוא חגג לכם יום הולדת שגדלתם בשנה. היום הולדת של הנפטר זה אזכרה. הוא חגג לכם יום הולדת בדרככם ל-120. ואתם תחגגו לו כל שנה אזכרה בדרך לתחיית המתים. אני רוצה שתדעו, כל קדיש וקדיש, כל קדושה וקדושה, כל זיכוי ערבים ועוד מעלה, הנה פה ניסים כפר עליו, הביא לכם 30 ספרים על מעלת כיבוד אביהם, על העניין של מה זה אבא ואמא בחיים. ואני רוצה להגיד פה להורים שיושבים שבעה על הבן שלהם. לא תכננתי להגיד את זה במיוחד שרציתי לתת את הכבוד רגע לרב, אבל ברשות הרב. אני רוצה להגיד לכם משהו שאני אמרתי אותו בשבת קודש. אני אגיד את זה בקצרה. לצערי בסוכת אבל הזו יש גם וגם מהדרשות שלי. אבל אני מקווה שדווקא בסוכת אבל הזו שיש גם ילדים וגם הורים של אותו נפטר, שזה לא קורה תמיד. בדרך כלל זה או זקן נפטר שכבר אין לו הורים. או צעיר נפטר שאין לו ילדים. אבל יש לו הורים. פה יש לנו גם ילדים. יש לנו גם את ההורים של הנפטר. אני רוצה להגיד לכם משהו, ילדים יקרים, אחים שלי אהובים, ואחותי שם שיושבת. יש פה את הסבא וסבתא, שזה ההורים של אבא שלך. אני יודע שמה שאני אגיד לך, אולי ישמע לך קצת לא מוצדק, לא נכון. אבל אני מקווה שלגבייך ולגבי אחים שלך אני אהיה טועה, המדרש יהיה טועה.
אבל אומר המדרש שרבי נכנס לשתי סוכות אבלים. בסוכת אבלים אחת הוא ראה את מה שהוא ראה בשנייה. הוא לא ראה הבדלים. הוא אומר, נכנסתי לראשונה, היא הייתה בחולון. אומר, ראיתי אנשים יושבים על הרצפה, חולצתם קרועה. דרשן דיבר דברי תורה. בסוף הדרשה, רבי חנניה בן הקשיא. כמו אבלים קראו, התגדל והתקדש שם רבה. קראו קדיש. יצאנו ואמרנו, מן השמיים תנוחמו. אומר רבי, הייתי בעוד סוכת אבלים באותו יום. שני רחובות. הוא אומר, נכנסתי וראיתי אותו דבר. אבלים על הרצפה, חולצתם קרועה. דרשן דיבר דברי תורה, מנחמים ישבו בדרך, כדרך ארץ על כיסאות. סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא. קמו אבלים, גדל והתקדש מרבה. מן השמיים תנוחמו יצאנו. אומר רבי, 70 שנה עברו מאז. ומעיד אני בחיי, שמה שראיתי לא ראה זר, לא שמע אחר, אני. אומר, ראיתי בשני סוכות אבלים. שתי סוכות אבלים, הייתי צעיר, ילד בן 12. עברו 70 שנה. אומר, לא היה הבדל. היה הכל, הכל, אותו דבר. אותם מנהגים, אותם, נכון, פה היה מרוקאים, פה עיראקים, פה קפקזים, פה לא יודע מה. פה טריפולטאים, פה בוחרים, פה תימנים, פה לא יודע מה. אומר, אותם הלכות, אותם מנהגים, הכל אותו דבר. לא היה שונה, אבל דבר אחד היה שונה. הוא אומר, שתי סוכות אבל. לא היה שוני. רצפה, קרועה, דרשן, תורה, לא כפירה, קדיש, קדיש, ברבה, משל, הכל היה אותו דבר. אבל איזה הבדל אחד קטן היה גדול. אומר, סוכת אבנים ראשונה שהייתי בה, זה לפני 70 שנה היה. היה שם בן שישב שבעה על אבא שלו. אומר, הוא בחי יום אחד, ביום השני פחות, שלישי כבר לא, רביעי צחוקים, חמישי דחקות, שישי חיכה לקום בשביעי. אומר, שהוא קם בשביעי, הוא חיכה מתי כבר ה-30 ייגמר. כבר רוצים לחזור לחיים, אתה יודע, כבר זהו, חלס, להתגלח, לגזוז, להסתפר, די. תן לחזור להיות נורמלי. הסתיימו ה-30, הגיעה השנה. כל כך חיכו של חס שלום, חס שלום, לא נחכה עוד יום אחד. כל יום זה חשוב, רוצים לחזור לחיים. בחרת בחיים. אומר, נגמרה השנה, חזרו הילדים. אחרי שנה, שנתיים, פחתו מניינים, נשכחו ההורים. אומר, זו הייתה סוכת אבלים ראשונה שהייתי בה לפני 70 שנה. הייתי בעוד סוכה, שתי רחובות. אותם הלכות. אותם מנהגים. רק שם זה היה עולם אחר. הכל היה אותו דבר, אבל היה עולם אחר. שם זה היה אבא והאימא שקברו את הבן שלהם. שם היה דמעות בראשון, דמעות בשני, דמעות בשלישי, דמעות בשבעה, דמעות בשלושים, דמעות בשנה, דמעות בשנתיים, דמעות בעשר שנים, דמעות בעשרים. 70 שנה הם בחו, וזה אתה אומר, אני חוזר מבית העלמין. ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דמעתו של האבא אשר קבר בנו לפני 70 שנה. אני מעיד, שבן אחרי 3-4 ימים מפסיק לבכות על אבא שלו. אבל אבא שקובר את הבן שלו, עד שהוא לא נפטר, הוא לא מפסיק לבכות. ומפה אני לומד אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אמרתי שזה לא על הבית הזה נאמר, כפרה עליך ניסים. אבל בדרך כלל... גם אבא קבר ילד. והוא היה עצוב, אז אני בטוח עד יום האחרון. חיוונו לשיעור הזה, שתבח שמו לעד. פללתי כל השבת ש... אני כל כך אוהב אותך ניסים. אני כל כך אוהב אותך שביקשתי מהקדוש ברוך הוא, תראה, אנחנו פה ברובע מדרת מלך. התבקשתם שלא נצלם את הקהל, ואני רואה פה את הנשים בוכות. אני רואה פה את הבחורים שלנו בוכים. אנחנו בוכים מדברי אלוקים חיים. אנחנו בוכים מהאבדה שאיבדנו משהו יקר ערך בחיים. אני רק רוצה לאחל לכם שנלמד ממעשיו הטובים של אבא. שנלמד ממעשיו הישרים והגונים של אבא ציון. שנהיה כמוהו ולא שונים ממנו. שנלך בדרכיו הישרות ולא נהיה עקומים. שנעשה לו נחת במרומים ולא נצייר אותו על זה שהביא אותנו לחיים. שנמשיך את דרכו בטוב ובנעימים. שנמשיך את דרך החסד, הנתינה, התורה, מצוות ומעשים טובים. כי זה הלבוש הכי שיחמם את אבא למעלה. זה הדבר הכי כיף שתשטפו לאבא. לא צריך לשטוף את המצבה. אתה רוצה לתאר אותו? תורה מתארת. שהדמעות שלכם יהפכו לדמעות של עושר ושמחה. שהדמעות שלכם יהפכו להיות דמעות
של ססון ועיקר לראות אותו בתחיית המתים קם. שבעזרת השם אחרי הדרשה הזו נתחזק בלעשות טוב אחד לשני. גם אם אתה חושב שלא נשארו עוד כאלה, תהיה אתה כזה. אתה בא לעשות רע למישהו, תחשוב, רגע, רגע, הוא רע? לא צריך להיות רע. הוא עושה רע! לא מגיע לי, בסדר, לא מגיע לי. אבל לא, אל תהיה רק כמוהו. כי גם אם אתה צודק וגם אם מגיע לו, עדיין סופו של דבר הסתרה, הפכת להיות כמוהו. נכון, אמרו עליך, זה לא מצדיק. נו, ועכשיו תלך תגיד, אז גם אתה הופך להיות כמוהו. אבל אני צודק, נכון, הצדק איתך, אבל אתה הופך להיות רע. אבל אתה יודע, אני יודע שאתה יודע שהוא, תן לקדוש ברוך הוא להחליט. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם, מלא כל הארץ כבודו. הוא אמר והוא הכל, עזוב. מה הוא רוצה? שאם יש רעים בעולם, ואתה יודע שהם רעים, מגיע להם רע, יגיע להם רע. אתה אל תעשה רע. תשאר טוב. אל תהיה גונב מגנב פטור. אל תעשה את הדין והמשפט, כי לעתיד לבוא יש דין ומשפט אצל הקדוש ברוך הוא. אתה תעשה טוב. אתה תשתוק. אתה תמשיך להיות טהור. אתה תמשיך לתת. תמשיך לסבול בשקט. תמשיך לבכות. אתה תהיה טהור. אל תתלכלך. אל תהיה כמוהם. אבל כולם כן, נו אז מה? אבל כולם, נו אז מה? אתה לא. כן, אבל הוא אמר, נו אז מה? אני, לא, אני גם לא, אל תגיד. אל תלכלך את פיך, אל תלכלך את ידיך, אל תלכלך את עיניך, מחשבותיך ואוזניך. אל תהיה כמוהם. תמשיך להיות טוב. אני מאמין שכזה היה אבא שלכם. ואני מקווה שבעזרת השם, ההורים פה יהיו מחוזקים לדעת. נכון, כולם רוצים את הילדים איתם. אבל הקדוש ברוך הוא זכה. שציון נמצא לידו. לקח לו את הפירות הטובים, המתוקים. גנן חכם לא לוקח רקובים. גנן חכם לא מושיב את יאיר לפיד לידו. גנן חכם לא שם את בנט. ובטח לא את ליברמן. אותם הוא משאיר פה בעולם של השקר, של הסירחון, של יוקר המחיה, של אנטי חרדים, של כמה שיותר לתת לחרדים לסבול, להתענק, ובקושי לעבור שבת קודש. אותם הוא משאיר פה לעולם הסירחון הזה. לעולם הזה שכולו, כולו, כולו, הפך להיות חור בדמים רעים. קדוש ברוך הוא גנן חכם. הכל עושה בעיתו. אבל לעצמו לוקח את הפרי הכי מתוק. פריו מתוק. לקח הקדוש ברוך הוא לעצמו את ציון. כל אבא פה. כמה ילדים שלא יהיה לו. הוא יודע על זה טוב, על זה פחות טוב. אבא אוהב את כל הילדים שלו. אבל אבא חכם על מי סומך? על מי שנאמן לו. אבא חכם את מי משיב לידו? את מי שאוהב אותו. אבא חכם את מי רוצה בקרבתו? לא את מי שמכה אותו. לא את מי שיורק עליו. אלא את מי שמנגב לו את הדמעות שלו. לכן הוא לקח את אבא שלכם. כזה היה אבא שלכם. ודאי לי. קהל קדוש חולון. מקווה שהתחזקנו קצת. מקווה שהבנו מאיפה הדמעות ועל מה, ואלה שמתייסרים, מי הם, מה הם, וכמה הערך שלהם. מקווה שהבנו גם על כמה אבא ואמא זה ערך בעולם. מקווה שהבנו גם שטובים כמעט ולא נשארו. אבל מי שיכול עדיין להשתנות, להיות, להישאר, לשנות, כדי להיות שונה מאחר. כי היום אחרים, כמו שאומרים בחוץ, אללה יסתר השם ירחם. רחמנא ליצלן. אז בואו ננסה כל אחד לפחות, אם לא בחוץ, אצלנו בבית. עם עצמנו, אנחנו. אחר כך עם הילדים שלנו, עם הסביבה שלנו. עם קרובנו, עם אהובנו. לתת ולא לקחת. לעשות טוב ולא לעשות רע. גם אם עשו לנו, תשארו טובים. כי להישאר טובים, כמעט ולא נשארו בחיים. הלוואי נהיה מאחרונים. והלוואי שנשאר ונזכה לראות בטוב ובנעימים מעתה ועד עולם. אמן ואמן. נקבל בברכה את הרב האהוב, הרב שהמשפחה אוהבת וקשורה בו, הרב מיכאל היקר, לשאת את דבריו. קהל קדוש, אני מודה לכם. אני מכאן יוצא לעוד מקום ועוד שיעור. אני מודה לכם שהקשבתם. אני מודה לרב מיכאל שהמתין בהקשבה ובענווה גדולה ובהכנעה. באמת, אני מודה לך. היום בדור שלנו, לצערי אני אומר, כמו שאומרת הגמרא בשוק, פרוצה לפרוצה מפרגנת. ותלמידי חכמים בני תורה אחד לשני כבר לא יודעים לפרגן. אז ברוך השם לשבת ולראות בן תורה גדול, קדוש, טהור כמוכם. ובאמת, עם כל מה ששמעתי בדרך עליכם,
זה הקצת שבפניכם. אני מודה לכם שהקשבתם לי. ככה קטן בפני גדול. באמת, באמת, באמת. אני מודה לכם. שתמשיכו, אני בסך הכל פה הקדמתי אתכם. ובוודאי לי שמה שתגידו אחריי יהיה הרבה יותר גדול וחשוב ממני. ברוכים תהיו. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. שניפגש בבשורות טובות ונדע ישועות ונחמות. אמן ואמן. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד. וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה